זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן בשידור מלא פוליטיקה, יהיה איתנו חבר הכנסת אופיר סופר מיד, ימין הציונות הדתית, תכף נשאל אותו איזה מפלגה, וגם נעסוק בעניין המסתננים, יש לנו דברים מאוד מעניינים, יונתן יעקובוביץ', וגם העניין הכלכלי ועוד נושאים ככל שיותר לנו הזמן. שלום ליונתן דובוב. אהלן, יערה, מה קורה? מה העניינים? בסדר, כל עוד שלנו מחוסנים ולאט לאט מתחילים לראות את האור בקצה המנהרה. כן? כן. ובפוליטיקה? אני מבסוטה, כן. בפוליטיקה, תשמעי, עד אוטוטו, שלושה שבועות, כולם ידעו איפה כל אחד מוקם. אני מעיר שנראה גם ייחודים, גם בשמאל וגם בימין. תשמע, בוגי, מה שקרה לו אתמול זה... הלך לראיון, שאלו אותו אם הוא חשוד, אחד המשוערנים שלו אם הוא חשוד, הוא אמר הוא לא חשוד, התיק סגור, אחרי שעה הוציא הודעה שהוא הציא אותו מהרשימה, לא, לא ככה, בוגי, לא... מה זה לא? בוגי בכלל, זה לא דווקא הרשימה... זה האיש שאמר אייזנקוט, תהיה מספר שתיים שלי, איך זה קרה? אני הסתכלתי על הרשימה... בסוף קיבל את גונן בן יצחק. אני אחד שקצת מעורב בפוליטיקה, או בכלל בחברה הישראלית, ואני מסתכל על האנשים שהוא הביא, באמת כנראה כל אחד מהם תותח בתחומו, אבל זה לא מי שיביא אותה, לא יודע מה, את החצי מנדט, אני באמת לא רואה את הרשימה, גם את ראית הרי את כל האנשים שהיו שם. כן. ובכלל, אני חושב שכל אחד מפצל את עצמו לדעת, כל בוקר קרה מפלגה חדשה שמבדל את עצמה מהאחרים באיזה מילימטר וחצי. השמאל זה אגב משהו מאוד מסוכן, השמאל, בגלל זה לדעתי אנחנו נראה שם גם ייחודים, ואני מקווה שגם בימין נוכל לראות את זה מאשר להתפצל את עצמנו לדעת. תשמע, בוא נראה ציוץ שפורסם היום. קרמל דנגור, כתבת כאן 11, מפרסמת, שר הביטחון גנץ הנחה לכנס בשבוע הבא את הגוף שמאשר בנייה בשטחים, מועצת התכנון העליונה במדינת האזרחי. כ-500 יחידות דיור באיתמר, בתל, שווה שומרון, אורנית וגבעת זאב יושרו, כ-250 יחידות דיור במאחז נופי נחמיה, ו-100 יחידות בתל מנשה יקודמו אבל לא יושרו סופית. דברים פה קורים, כחול לבן והליכוד, כלומר, אם זה באמת מאושר, אנחנו לא יודעים, אבל... את המשפט של יקודמו, אבל לא יאושרו סופית, מה זה אומר? התוכניות, התוכניות. לא לאשר סופית, מה זה לקדם? אני מסכימה איתך, אני מסכימה איתך, אבל אני רוצה להתקדם קדימה ולראות את הדברים שיאיר לפיד כותב על זה, ולמה אני שמחה על דברים שכותב יאיר לפיד? הוא כותב ככה, זה צעד חסר אחריות. ממשל ביידן עוד לא נכנס לתפקיד, וכבר הממשלה מובילה אותנו לעימות מיותר. גם בזמן בחירות צריך לשמור על האינטרס הלאומי, ממשלה שפויה לא מתחילה קרב מיותר עם נשיא אמריקאי חדש. למה אני שמחה על הציוץ הזה? כי סוף סוף מדברים אידיאולוגיה, ואז אנחנו יודעים מה חושב לפיד, אולי השותף החדש של בנט, סער וליברמן, אנחנו לא יודעים, והשותף הישן של גנץ. אבל הדעות של לפיד מפתיעות אותך? לא מפתיע אותי, אבל אני רוצה את הדעות האלה כדי לדבר אידיאולוגיה, כדי להבין מה האנשים האלה חושבים. תראה, כשאני אמרתי שלפיד התבטא בעבר ואמר שהוא יגרש 80-90 אלף יהודים, אז הסתכלו ככה בחצי עין. הנה הוא אומר, אנחנו לא נכנסים לדברים האלה. קודם כל, לפיד, מי שלא מכיר עד עכשיו, הוא שמאל, בסדר, שמאל על מלא, וזה בסדר גמור, זה הדעה שלו, ואני שמח גם שהוא מדבר אידיאולוגיה. אני רק לא מצפה, גם מראש הממשלה, שאגב, חזרתי עכשיו מאוהל המחאה מול משרד ראש הממשלה, של ההתיישבות הצעירה. שמחכים, הוא מכשיר ל-800 יחידות דיור, כל הכבוד. איפה כל ההתיישבות הצעירה שנמצאת ומשוות בה שיכשירו אותם, לא יאשרו, לא יתחברו אותם חשמל, מים והכל. ויש לנו, נכון, עוד שנייה הנשיא שהוא פחות טועל בבית הלבן, ויש לנו עוד כמה שעות, עוד כמה ימים בשביל שהנשיא הקודם לא יתעצבן יותר מדי, ויאפשר לנו להעביר את כל זה, וזה הזמן. מקווה מאוד שדעני נעשה את ההזדמנות. טוב. שלום לאופיר סופר, חבר הכנסת, מטעם ימינה? מפלגת הציונות הדתית ימינה. אוקיי. מה עם האיחוד הלאומי? ימינה זאת עשייה בכנסת. נכון, אבל האיחוד הלאומי... שם שאנחנו הולכים איתו עכשיו זה מפלגת הציונות הדתית. אנחנו חושבים שחשוב לייצג את הציבור הרחב והחשוב הזה. אני חושב שיש לנו הרבה מה לומר. אני חושב שיש לנו הרבה משימות. אני אמרתי שאני כל פעם שאני מסתובב בשטח, אני מרגיש כמה צורכי עמך ישראל מרובים, ואתה אומר, וואלה, אני צריך להיות גם בדרום, גם בצפון, בליל, בגליל, נגב, התיישבות, בתל אביב. זה לא כל כך מצליח כשאתה מספר קטן מדי. תגיד, דיברנו פה על התיישבות הצעירה ששופטים רעב מול בית ראש הממשלה, מול משרד ראש הממשלה. מול משרד ראש הממשלה, נכון. הזכרתם את יאיר לפיד גם כן. כן, אנחנו כן. רואים שהולך להיות לנו ממשל מאתגר, וכבר כולם פתאום מתחילים, מה שנקרא, לחשוש. איך אפשר להגיד? קצת מזכיר לנו את מה שהיה עם אובמה, ובסוף ראינו שעברנו את אובמה. עברנו את אובמה, אתה יודע, עם מה שנקרא, עם... בסדר? גררנו רגל, מה בסדר, שנקרא. בסדר, אבל בואו, שלא נתחיל עכשיו... אבל תראה, אני רואה את העמדות של לפיד. כל הפרשנויות הפוליטיות מובילות לממשלה של גוש רק לא ביבי, שישב לפיד עם ליברמן, עם בנט, עם שר, אחרים מדברים גם על מרץ אפילו, שאני לא יודעת... איך עושים את השילובים האלה? אני מציע לא למהר להכתיר, בטח לא את לפיד. אני כן חושב שבסופו של יום אנחנו צריכים לראות מה יביא אותנו לממשלה ימנית טובה, ככל שניתן.
ברור שהמפה הפוליטית היא לא פשוטה, אף אחד לא יודע איך הסתיימו, איך מתי המפת המנדטים בעוד חודש וחצי, חודשיים, אבל אנחנו נדאג שזה יהיה כמה שיותר טוב, כמה שיותר חזק. יש לנו סל שלם של ערכים שאנחנו צריכים לדאוג לו, ואנחנו מתכוונים לעשות את זה. טוב, אז בואו נדבר עליכם, כי זה באמת מה שמעניין. מה קורה אצלכם? אז אנחנו יצאנו לדרך. יש לנו, אני אומר שוב פעם, כשאנחנו מסתכלים, מה שנקרא, בנושאים שאנחנו צריכים לטפל בהם, סוגיות החינוך, סוגיות ההתיישבות, סוגיות המשפט, העלייה, כל הסוגיות האלה הן לא סוגיות שאנחנו יכולים היום להשאיר אותן בצד, להכניס אותן לאיזשהו פריז. אנחנו יוצאים עכשיו לקמפיין בחירות, שיכול להיות שזה יהיה שנה וחצי, יכול להיות שנתיים, הקדנציה. יכולה להיות גם 4 שנים. מה שאנחנו מצהירים היום, אנחנו מתכוונים לעמוד מאחורי ההצהרות שלנו, ואכן אנחנו מחויבים לאותו סל ערכים, אנחנו מתכוונים לטפל בסוגיות האלו. זה לא אומר שאנחנו לא נטפל. אתה יודע, סמוטריץ' היה גם שר תחבורה, זה קצת לטפל גם בעוד דברים אחרים חשובים. עשה את זה מצוין, עשה את זה מעולה. אני קידמתי את סוגיית הטיפול בנפגעי פוסט-טראומה כיושב ראש ועדה. אנחנו יודעים לעבוד, אנחנו גם נביא עוד חבורה טובה שיודעת לעבוד ולייצג את הספקטרום, את הסל הערכים הרחב שאנחנו מדברים עליו. אנחנו נעשה את זה בצורה מיטבית, מבטיח לא להחזיר. ובכל זאת, אופיר, בוא נגיע לבסיס. אתם הולכים עם בנט, אתם הולכים בדיוק, אני לבד. אני מתחיל מהבייס, אני מתחיל מהבסיס. מהערכים, אני יודעת, אתה יודע שאני אוהבת לדבר על ערכים, זה בסדר גמור, אנחנו, זה בדיוק השיח היה בינינו. אני רוצה אני שיח... נמנע בגלל שגרים מאוד. אני רוצה שיח ענייני על ערכים. אבל חבר הכנסת סופר, אתם מתפצלים מבנט, אתם, לא, אתם הולכים עם בנט, איך זה ייראה בסוף? אנחנו, כי זה קריטי למחנה הימין. אנחנו לא מתפצלים, אנחנו אבל לא מנהלים מסע ומתן. באמצעות התקשורת, בטח לא מעבירים הודעות ראשונות. דווקא אני רואה הרבה הודעות שעוברות בתקשורת. אני כל יום רואה הודעות שעוברות בתקשורת. לא מעבירים כתבי אהבה. לא מעבירים כל מיני אחי ואחי וכאלה. לא מעבירים הודעות והצעות באמצעות התקשורת. מי שרוצה לנהל מסע ומתן יודע. תגיד, איך גילית שבנט חתם עם גדעון סער הסכם עודפים? מי שרוצה באמצעות התקשורת. באמצעות התקשורת? רגע, ככה גילית. מי שרוצה לדעת לנהל מסע ומתן יודע בדיוק איך מנהלים את זה. נראה לי שפעם מישהו הלין ככה כלפי נתניהו, לא באמת רצית אותנו, כן רצית אותנו, לא מנהלים מסע ומתן דרך התקשורת, אז יש דברים שאנחנו יודעים שלא עושים אותם דרך התקשורת. אלא אם כן, אתה לא רוצה לעשות את זה. הוא הולך לכם מאחורי הגב, אתה אומר, גיליתי בתקשורת על הסכם העודפים בין סער לבנט. כאילו, קיבלת פוש, נכנסת לטלפון, אמרת, הסכם עודפים. זה מדהים. אני חושב שאני לא הייתי ממהר לחתום על הסכם עודפים הזה, בטח לא בטיימינג הזה. לכל דבר יש משמעות, יש שם. יש לזה משמעות פוליטית. כן, וכשאנחנו מדברים על, דרך, ואם ימינה זה מאוד ברור, ימינה מי שהרכיב ייסד את סיעת ימינה, זה הימין החדש, זה האיחוד הלאומי והבית היהודי. יש פה סל ערכים מאוד ברור. אי אפשר ביום אחד לשמוט את סל הערכים הזה ולצפות שהעסק הזה יעמוד ויחזיק מעמד כמו שצריך. מי שמעת? הרי בסופו של יום, לכל דבר כזה יש משמעות. זאת אומרת, אם אתה מתכוון לזה ברצינות, יש לזה משמעות. יש לזה משמעות בשותפויות הקואליציונות שאתה מדבר עליהן. יש משמעות בהרכב. את מי אתה שם בפרונט, את מי אתה שם הזה. אתה יודע, קיבלנו הצל 3 ח"כים איפשהו שם בעשירייה, קיבלנו את זה אגב דרך התקשורת. אז אם אנחנו מדברים על תקשורת, אז מדברים על כל מיני שמואל אבואב שאני מאוד מעריך אותו, אני גם חבר מאוד טוב של רם שפע, אני לא יודע אם הוא צריך להיות 5-6-7 בתוך רשימת ימינה, למשל. רם שפע... לא, אני אמרתי, נתתי דוגמה, כי אמרו לי אנשי מפלגת עבודה וכאלה. יש בסיס לכל מפלגה, יש בסיס. אי אפשר ביום אחד לבוא ואופס, עכשיו פעם זה היה קורונה ופעם זה היה משהו אחר, את יודעת, לפני שנה וחצי, כשהתחלנו את הטרלול הזה, שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הייתה איזו מסיבת עיתונאים, דיברו על איזושהי דרך חדשה, ואחר כך חזרנו לציונות הדתית. רגע, יש סיבה שזרקת את השם של רם שפע? הוא מועמד להתמודד לימינה? לא, הוא פשוט חבר מאוד טוב. אוקיי, בסדר. אני יודע לעבוד איתו. אני יודע לעבוד איתו. לא, כי הוא הפך את ההחלטה של הממשלה, אז אני דואגת. אבל זה עדיין לא אותה מפלגה, את יודעת. אנחנו יכולים להיות חברים טובים, אבל לא כל מי שחבר טוב שלי יכול לרוץ איתי באותה מפלגה. תקשיב, אבל אתה אומר לי פה משהו מדהים. אתה אומר לי, הם מנהלים איתנו, הם מעבירים לנו הודעות דרך התקשורת. לא, אמרתי שהם שולחים הודעות דרך התקשורת. גם את העניין של 3 משוריינים בסירייה הראשונה זה דרך התקשורת. משוריינים. כל התלונות שלכם בתור ימינה וגם של בנט. חיל שריון אחד שלהם, כן. כל הטענות של ימינה ושל בנט כלפי נתניהו... ימינה, אני מזכיר... ימינה לא, אני מדברת, אני יודעת, אני מדברת על לפני כמה חודשים. נוסעת את ערכי הימין. אני מדברת על לפני כמה חודשים, לפני חצי שנה. הטענות של ימינה ובנט כלפי נתניהו אמרו, הוא לא יושב איתנו למעשה ומתן, הוא ניהל הכל דרך התקשורת. זה מה שהוא עושה לכם עכשיו, לפי הדברים שלך.
אין פה כוס מים, אבל כן, מילאת פי מים. אוקיי. ימינה כבר לא מנופפת בערכי הימין? ימינה צריכה לנופף בערכי הימין. ימינה צריכה, אף אחד אחר לא יעשה את זה. ואני רוצה להזכיר לך שכל ההחלטות הדרמטיות, הקריטיות שקרו, הם קרו באצבעות בודדות של אנשים שלא הכרנו אותם, במפלגת צומת כזו או אחרת, אנשים שביום אחד עברו לכאן, ואנחנו מכירים איך אנשים, אז היה, אנשים לא עברו כל יום, אבל איך אנשים היום עוברים כל יום ממקום למקום, לנו יש משימה, לנו יש עולם שלם של ערכים, איך אתם מצפים ממני, כן? אני מקנה לפעמים בחברי כנסת של ש"ס, הלאה, בלי עין הרע מה שאומרים, בן פורת יוסף, יש להם נציג בנגב, בגליל, בפה, בשם, בכל מקום עובדים, יש גזרות ברורות וכולי. איך אתם מצפים שמה? שנעשה את זה עם שני חברי כנסת? זה קצת קשה. ויש לנו ציבור רחב, ויש לנו מוסדות, ויש לנו תלמודי תורה ומקיף דתי, ולמה צריך להיסגר כל הזמן? אני שומע על מקיף על בית ספר שנסגר בבית שאן, על בית ספר שהולך להיסגר בנתיבות, על בית ספר שהולך להיסגר בצפת. החברי כנסת שלנו צריכים להיות מזוהים עם הערכים, עם העשייה בשטח. בנט רוצה להביא אנשים שלא מתכתבים עם הערכים שלך? עם הפעילות בשטח. אני חושב שכדאי שתשאלי אותו. אני מנסה ככה להבין. אתה בעצם, מה שאתה אומר לי עכשיו, אבל אני רוצה, כן. שבנט ויתר על ערכי הימין, זה מה שאני שומעת אותך, אני גם שומעת את בצלאל אומר את זה בימים האחרונים. אני אומר לך מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים... טוב, אבל... אנחנו צריכים שיהיה לנו פאנל, לא רק פאנל, אנחנו צריכים שיהיה לנו אנשים שיעבדו ושיחטטו את הרגליים, שלא ישאלו אותי בפתח תקווה כמה פעמים ביקרת פה בשנה האחרונה, כי אני רוצה ש... כי אני רוצה שיהיה אנשים שיעבדו שם. אנחנו מנסים להגיע... אני רוצה להיות בוועדת העבודה והרווחה, אני רוצה להיות בוועדת החינוך, בוועדת הפנים, אנחנו מדבר הכי תכלס שיש. לא, לא. אני מדבר הכי תכלס. בנט מדבר על ערכים, זו השאלה שלי. אני מדבר הכי תכלס שיש. יש לנו סל ערכים שלהם לדאוג לו, יש לנו ציבור שלהם ומוסדות, ודרך שצריך לדאוג, ואם לא נדאג לעשות את זה. אז למה אתם לא מתכנסים? אני לא מצליחה להבין למה אתם לא מתכנסים. מה, בגלל מיקומים ברשימה? יכול גדעון סער ומחנה רק לא ביבי, אז אנחנו יודעים ש... אני אמרתי, יש כאן, כשאנחנו מדברים על לקחת איזושהי רשימה, בסדר, סייעה, ולעקור ממנה את ליבת הערכים, ולהגיד, אוקיי, אנחנו כרגע מכניסים לפריז את ליבת הערכים, כאילו שאתמול לא הייתה פסיקת בית משפט לגבי נושא החמץ, כאילו שבעוד שבועיים לא ניתקל בסוגיית הגיור או בסוגיה כזו או אחרת בנושא התיישבות. אנחנו כל הזמן... יש מינוי, אז זה מה שקרה בימינה? כל הזמן, זה מה שקרה בימינה? כל הזמן אנחנו עסוקים בכך. וכשאתה לוקח את הדברים האלו, שאתה לוקח אותם צעד אחד קדימה, ויש אנשים שיש להם נטייה לקחת צעד אחד קדימה, ולפעמים קצת יותר מקדימה, אז יש לזה משמעות. עכשיו תראה, אני ראיינתי אותך וראיינתי עוד חברים אחרים בימינה לפני שבועות, ואמרתם לי, אנחנו לא ישלנו את הערכים, אנחנו דבקים בערכים שלנו. נכון. והנה, אתה יושב איתי פה בראיון, ואתה אומר לי, יש אנשים שלא מתעסקים בליבת הערכים. אז היה צדק בדברים. אני רוצה להסביר, ואמרתי, שכשאני מדבר למשל על בצלאל סמוטריץ' בתור שר תחבורה, כן, בוא נדבר על בנט. אז הוא שר תחבורה מצוין. נכון. אז הוא שר תחבורה מצוין, והוא גם מטפל בערכים. זאת אומרת, זה הולך ביחד. מישהו הרגיל אותנו, שזה או שאתם משקי דת, או שאתם... לא, זה הולך ביחד. יש לנו אנשים, אגב, בכל הציבוריות הישראלית, שהם גם וגם. הם גם מפקדים בצהל וגם ירי שמיים. בנט היום אני שציינות הדתי? הם גם אנשי עסקים טובים, והם גם, ולא זונחים את הערכים שלהם. הם גם אנשי התיישבות, ואינם זורחים את הערכים שלהם. בנט היום אני שציינות הדתי? הם גם נמצאים במגזר הציבורי. הדברים ברורים, נראה לי, חבר הכנסת. אז למה להחביא? אנחנו מסרבים לשים את מערכת הערכים הזאת בבגאז'. מסרבים. בנט היום אני שציינות הדתית? בנט הוא בהחלט בוגר הציונות הדתית. האם בכוונתו לקחת את המפלגה החדשה שלו, חדשה ישנה, ימין חדש ישן, לאיזה מסלול? אני לא יודע, צריך לשאול את זה. על פניו, בדרך התקשורת, זה לא נראה כך. מה התחושה שלך? אני חושב שאנחנו צריכים לעשות את שלנו. אנחנו כמפלגה ציונית דתית, שנוסעת את הערכים האלה, אגב, אני אומר ציונית דתית, אבל בסוף, ציונות דתית זה הרבה פעמים איזה סוג של חלוקה סוציאלית. אני חושב שאם הערכים האלה מזדהים, אנחנו נמצא ציבור רחב שמזדהה עם הערכים של ימין, של דתי, של מסורת, של תורה, של התיישבות, של חינוך דתי. אתה לא חושש שיזרקו קולות הפעם? כמה אנשים נמצאים? ברור שאני חושש, ברור שלא הייתי רוצה אחרת, אבל זה המצב כרגע. אני יכול לשנות את כל העולם, אני יודע להשפיע על עצמי,
על חבריי הקרובים. תראה, בסוף אם אתם לא מתכנסים בחדר עד שיוצא עשן לבן. על חבריי הקרובים, באמת זה כבר, נמאס לי כבר לדבר על זה. דיברנו על זה 3 מערכות בחירות, מראתנו את הנוצות אחד של השני. אנחנו צריכים לדעת גם כן, שצריכים לדעת לדבר על הדברים שבהם צריכים לטפל. אז אולי הוא זרק אתכם. אולי בנט זרק אתכם, בנט ושקד זרקו אתכם. הם אמרו, החבר'ה האלה כבר לא מביאים לנו את מה שאנחנו רוצים. אני רואה סקרים, סקרים שאני לא נותנת להם תשומת לב, אבל יכול להיות שבנט כן. שבלעדיכם הוא מביא 16 מנדטים במקום 14 מנדטים. אני... התייאש מכם. אני רואה שאת מתעקשת לדבר עליו. אני חושב ש... כי זה המהות. אני רוצה לדבר. תראה, אנחנו מדברים... אני רוצה לדבר... חבר הכנסת סופר, אנחנו מדברים פוליטיקה. תדבר על מה שאתה רוצה, אנחנו מדברים פוליטיקה. אני רוצה לדבר לבוחרים. אם אנחנו מדברים... אני רוצה לדבר לבוחרים שלנו. בכיף, אבל אנחנו מדברים פוליטיקה, יש פה מחנה ימין. ומחנה הימין... מחנה ימין הוא רחב. זה מאוד קריטי איך הוא ירוץ. האם הוא ירוץ בשני מפלגות של הציונות הדתית? אולי בנט אתה תגיד לי שהוא כבר לא הציונות הדתית, אני לא יודעת. או אם הוא ירוץ במפלגה אחת, וליכוד, וסער וכולי. זה קריטי למחנה הימין, אבל אני לא מצליחה לקבל ממך תשובה. קריטי למחנה הימין. שהוא יבנה את ההרכבים הנכונים שלו עכשיו, כן. במפלגות. קריטי לזרוק כמה שפחות קולות. זה המציאות, קריטי. קריטי. כן. אי אפשר הכל לשנות, אבל קריטי לעשות את זה. וקריטי גם כן לייצר את השותפויות הקואליציוניות הרלוונטיות. הכל קריטי. ולרוץ במחנה רק לא ביבי? אני לא יודע מה זה מחנה רק לא ביבי. אני יודע, אני לא, אני חושב שמחנה רק לא ביבי, גם בנט בעצמו לא מאמין בזה, לפחות ככה הוא אומר. אני חושב שאנחנו מדברים על, אנחנו מדברים על זה שבסופו של יום צריך להיות מחנה, מה זה מחנה? צריך להיות הרכב קואליציוני כזה, שבעזרתו נוכל ליישם את צהל הערכים שלנו בצורה המיטבית. טוב, אמרנו התיישבות, אמרנו חינוך, משפט, חינוך. חינוך דתי. חינוך דתי, כשאני מדבר, אז אני לא מדבר רק על הישיבות התיכוניות והאולפנות. אני אומר, מדבר, את יודעת, אני מדבר עוד יותר על המקיפים, אני מדבר עוד יותר על בתי הספר, על החמד. זה הרבה יותר, אני חושב ששם אנחנו צריכים להיות הרבה יותר חזק. אני חושב שיש ציבור שמצפה מאיתנו להיות שם. שם עם ישראל נמצא. שם נמצאים המצביעים שלנו, אבל שם נמצא את הדרך שלנו. ואנחנו צריכים להיות שם. וזה לא יקרה, כי זה לא מעניין פתאום. זה מעניין תמיד. מערכת המשפט, אתם לא מורידים מהפרק? ודאי. את יודעת שזה לא תחום ההתמחות שלי, אבל כן. לא, אני רואה את בצלאל בעניין הזה. אני שומעת אבל גם שבנט אמר שהם שמים את זה בצד, וגם מתן כהנא. איך אפשר לעשות את זה? ימינו יש שופטים, אז את מי נמנה? את הסניוריטי. ואמרנו גם התיישבות, ואמרנו גם עלייה. עם זה אתם רצים, זה הדגלים. אני חושב שאני לא המצאתי את הדגלים. לא, אנחנו רוצים... עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, אתה יודע, מכירים את זה, כל חניך בבני עקיבא מכיר את זה. יפה. חבר הכנסת אופיר קאי, אופיר... אופיר כהנא, היא רצה להגיד. לא, היא רצתה אופיר. חבר הכנסת אופיר סופר, הציונות הדתית, סיעת ימינה. נכון? אמרתי את זה. כן, אמרת טוב, ירה זרד ערוץ 20. תודה רבה. פרסמות, חברים, יד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו אבי רבינה, כל חי. נכון, רבינה? נכון, נכון, שלום. מה זה רבינה? רבינה זה שם משפחה. לא, אבל אתה יודע את הפירוש? האמת שזה שם מעוברת מהשנים האחרונות. זה היה רובינזון במקור, רבינה זה חדש יחסית. אנחנו לנו זרדנוביץ', את זה אני לא יכולה להגיד. אבל זרדנוביץ' יש מצב. באנו מאזור מרוקו, זה פשוט... האמת שזה מטה, רבינה, לא יודעים, ספרדי, אשכנזי, אבל זה משחק לטובתי בדרך כלל. תשחק על כל המשחק. מי שמכיר קצת מרוקאי, אתם שרבינה, נכון, זה איזשהו תירוקה. תירוקה מרוקאית. רבינה. אז אולי זה מה שקורה. אתה בולע את הרש, אתה בולע את הרש. אבל יכול להיות שזה מה שקורה עכשיו במפלגות, בתוך אגודת ישראל ודגל התורה. יפה. קורה, קורה הרבה באגודת ישראל. בואו ננסה לעשות לכם קצת סדר. יהדות התורה זה מפלגה שמורכבת מדגל התורה הליטאית, הליטאית, כובע קנייץ', חליפה קצרה, ואגודת ישראל החסידית, שטיימל וחליפה ארוכה. אגודת ישראל, יושב הראש של אגודת ישראל זה יעקב ליצמן. מחסידות גור, יש עוד כמה חברי כנסת שמייצגים חסידויות נוספות, יש את פורוש, שמייצג את כלל, החסידויות, יש הרבה חסידויות קטנות, ויש את חבר הכנסת אייכלר שמייצג את חסידות בלז. ומה שקרה בתקופה האחרונה, אייכלר ופורוש משלבים ידיים יד ביד נגד ליצמן. הם טוענים חסידות גור. כתבו מכתב. כן, גם כתבו מכתב. וואי, תשמע, זה... כתבו עוד מכתב, בינתיים ליצמן לא מתייחס לאותם מכתבים. זה נהיה סור, וגם גפני כועס עליהם. גם גפני הוא מדגל התורה כמובן, ופה העניין הוא שונה, אבל רק עוד מילה אחת. כן. ליצמן מייצג את חסידות גור, שהיא שולטת באגודת ישראל כבר עשרות שנים, וזו הטענה של פורוש ואייכלר. אנחנו לא שולטים לא בכספים, לא בסדר הרשימה. אנחנו רוצים שינוי ולהיות מעורבים בהחלטות. הם אומרים, אנחנו לא מעורבים בכלום. הם אפילו פנו לדגל התורה, כמו שאמרת לגפני, מהיום, אל תתייעץ עם ליצמן, תתייעץ איתנו עם פורוש ואייכלר. גפני לא התייחס. גפני לא התייחס, כי לגפני בינתיים טוב הציר הזה עם יעקב ליצמן.
זה מאוד משמעותי, פורוש יצא ממש לפני שעה קלה מפגישה אצל ראש הממשלה נתניהו. הפגישה הזאת, מה זה אומרת? נתניהו פוחד מאוד שפורוש ואייכלר מייצרים פה ציר עצמאי, והם לא הולכים יחד עם כל יהדות התורה. זה יכול לבוא לידי ביטוי בתמיכה במועמד לרשות הממשלה שהוא לא נתניהו. נתניהו חושש מזה ומנסה לפחות לבטח את עצמו. הוא מבין שהוא צריך לבטח את עצמו אצל כל פלג ופלג ביהדות התורה. וואו. מה זה סיפור מרתק. אני חייב להגיד לכם שמסתבר שראש הממשלה לא רק חושב איך השמאל מחלק את המנדטים שלו, אלא איך בתוך הגוש גם הוא מתערב שם. ממש, ממש. העבודה של נתניהו היא לא פשוטה, כי אם יש לו, עזוב את רסיסי השמאל, שבינתיים זה עוזר לו מאוד, שיש רסיסי מפלגות בשמאל, אבל בימין מה קורה? בימין הוא מנסה, אתה רואה מה שקורה, רק מקודם היה פה אופיר סופר, הוא מנסה להתערב בתוך ימינה, בתוך הציונות הדתית, לנסות לעשות איזשהו ציר עם סמוטריץ' ובן גביר, בינתיים ללא הצלחה, וכך גם ביהדות התורה. לפחות ש"ס, בינתיים היא נראית כחבילה אחת יחד עם נתניהו. שהחרדים אשכנזים לקחו מאוד מהדתיים לאומיים את הפיצולים. אני אגיד לך מה מעניין אותי בסיפור הזה. תראה, מצביעי יהדות התורה יוצאים להצביע על פי הנחיה. נכון? אין איבוד מנדטים ביהדות התורה. יש מועצת גדולי התורה, הסמכות הרוחנית העליונה, מה שהיא תאמר בכל קורא שיצא שבוע לפני, מה שאומר, כל הכנסים מתייתרים, כל ההתקהלויות הקודמות לבחירות. הסיפור הזה, המאבקים הפנימיים עכשיו בתוך הסיעה, יכול לגרום לפחות מצביעים לצאת להצביע, זה הפחד הגדול בסוף. האם הימין יאבד מנדטים? אני אגיד לך, הפחד הגדול של מי זה גם? של דגל התורה. דגל התורה אומרת, בסוף אנחנו סיעה אחת, יהדות התורה. לא ייתכן שאנחנו נעבוד, נשלח אלפי פעילים לשטח ונכניס לכם חברי כנסת בזמן שאתם לא תעבדו, בגלל שיש לכם פיצולים פנימיים. וזה יכול להיות השלכה מאוד דרמטית, שעוד לפני הגשת הרשימות דגל התורה תגיד, אנחנו מסתדרים, נרוץ לבד, בוא נראה אתכם, אגודת ישראל, עם כל הפיצולים שביניכם, מצליחים להכניס חק או שניים. אבל בינתיים זה תרחיש רחוק. כן, אמן, בינתיים. אתה חושב שבאמת לא יהיה איזשהו פיצול, בסופו של דבר, פעם אחרונה שהם הלכו בנפרד, זה היה סנר כזה מתישהו? אני אגיד לך שגם דגל התורה, בסוף הכוח שלה כנראה יותר גדול מהחסידים, הליטאים יותר גדולים, וזה הוכח בבחירות לירושלים, יש את המושג שנכנס 6-3 המפורסם, דגל התורה הוכיחה שהיא הרבה יותר גדולה מהחסידים, ומאז ההסכם 60-40 לטובת אגודת ישראל, שהיה במשך שנים רבות השתנה, ודגל התורה לפחות מקבלת 50-50 ברשימה, ועדיין, תשאל פרשנים בכירים ממני, אומרו לך שדגל התורה היא הרוב, ובסוף זה הכל בידיים שלה. אם הליטאים רוצים, הם ירוצו לבד וישאירו את אגודת ישראל בצד, אבל אני לא רואה תרחיש כזה קורה, כי בסוף לגדולי התורה ולהנהגה הרוחנית יש אחריות, הם לא ירצו לאבד מנדטים ולקחת סיכון גם לא על החסידים. אז סתם כל הכל זה פוליטיקה עכשיו, בסך הכל. זה מאבקי כוחות. בימים האחרונים שמענו המון המון ככה סביב החברה החרדית, הרב קניאבסקי, סגירת מוסדות החינוך, לא סגירה, פתיחה וכו'. בסוף אנחנו רואים, יחסית, פרט לאחוז קטן באוכלוסייה, אישור קו. אז גם הציבור החרדי, את יודעת, ערוץ 20 בדרך כלל כן יודעים, אבל יש חלקים בתקשורת שעדיין לא מבינים שהציבור החרדי למעלה ממיליון נפש, והוא עשוי פלגים, כאשר המיינסטרים מונה קרוב ל-800,000 איש, והמיינסטרים סגור, כמו שאת אומרת, המיינסטרים מבחינתי לפחות, זה ש"ס, אגודת ישראל החסידי, דגל התורה הרב קניאבסקי, והוא הורה, בשבוע שעבר הורה מאוד ברורה, בינתיים לפחות, שהכל יהיה סגור. מה שאנחנו רואים פתוח, אנחנו רואים גם מאומות באשדוד, צריך לזכור, זה הפלג הירושלמי. הפלג הירושלמי הוא 20,000 איש בסך הכל, ושם יש המומות. יכול להיות שגם המומות לא מוצדקות, בגלל שגם המשטרה פלשה לישיבה, והישיבות כן נשארות פתוחות. תגיד, זה בערך כמו שאני אגיד שמסיבות מחתרתיות של תל אביבים מיוחסות לכל התל אביבים, נכון? זה בדיוק מה שקורה. אבל מסיבות שתל אביבים לא פותחות את הכותרות הראשיות בכל מיני אתרי חדשות כאלו ואחרות. זה לא הגיוני, כי זה החרדים. אני חושב שצריך לומר מילה אחת. זה העניין, שמסתכלים על החרדים כמקשה אחת, שנים בתקשורת. אגב, יש טיפה שינוי בשנים האחרונות. כן אומרים, הפלג הירושלמי נכון, וזה, אבל שינוי, זה עדיין אבל זה לא מוחלט. בסוף הם נתונים למרמס, קודם כל בידי פוליטיקאים מסוימים כמו ליברמן, ואחרי זה בידי חלקים מהתקשורת. אבל צריך לזכור, יש שעננות כללית, אנחנו כבר נמצאים כמעט שנה במגפה, יש שעננות אצל החילונים, אצל הדתיים, אצל החרדים, מי יותר ומי פחות. ובכל אחד אפשר, כל המגזר מסתכל על ההפרות של הצד השני. אני לא אומר, יש הפרות גדולות בתוך המגזר החרדי, אבל יש הפרות גדולות בתוך המגזר החילוני, אבל בסוף בוא נסתכל על הכלל, על החלק הארי של המגזר, הולך בתלם, יש מכתבים שיוצאים אחת לשבוע מההנהגה הרוחנית לשמור ולהישמר, וזה מה שעושים. אגב, לא תמיד זה היה ככה, אני ראיתי את ה... בוא נגיד ככה, בין הגל השני לגל השלישי היה הרבה בעיות עם כל החברה החרדית. תראה. שלא תמיד הצלמות בסוף פה. בסוף כן יש פה קונפליקט מאוד גדול, כי החינוך הוא ציפור הנפש של המגזר החרדי, בפרט שאתה לא יכול לכלול 10 נפשות בבית, בלי זום, בלי אינטרנט, בלי טכנולוגיה, הם מתפוצצים. השיקול פה הוא הרבה יותר גדול, לא רק שיקול בריאותי, אלא שיקול נפשי. כלומר, תחשוב מה זה 3 שבועות, 10 ילדים בבית, בלי לימודים, בלי הדרכה צמודה מהמחנכים. יש לזה השלכות גדולות יותר שעומדים לפתחם כנראה של גדולי התורה, שעושים את השיקול הזה. האם עדיף
לפתוח, נכון, יגידו עלינו, יאמרו עלינו וכולי וכולי, או שלא, והולכים באמצע. יש פה עוד איזה סוגיה, אתה יודע, אנחנו רואים בבתי הספר, אנחנו רואים תלמידים בחינוך החילוני, הם לומדים בזום, נכון? יש להם את זה בזום. תגיד לי, אתה, רבינה, איך... אין זום. אין זום. איך לומדים? איך הם לומדים? אתה יודע מה, זה שאלה גם לגבי הבחירות אפילו. מה שקורה בליכוד ובכל המפלגות, אין כנסים, אבל לפחות יש זום, יש תדרוכים. יהדות התורה, קחים מפלגה שמרנית, אז בקושי פייסבוק יש לה וגם הוא לא רשמי. הם לא מסתדרים, אין התקלויות, אין כנסים. לא, אבל ילדים בחברה החרדית. גם ילדים, כמו שאת שואלת. ילדים בשיחות ועידה, נכון? הכל בשיחות ועידה טלפונים. מה שיחות ועידה? עכשיו אתה חושב... שיעור. כן, המלמד מוסר שיעור ל-100 ילדים במקביל. וזה לא לעניין מסיבה אחת. יש טלפון אחד במשפחה עם 10 ילדים, תחשוב, האמא רוצה לדבר, אבא יש לו חברותה, הוא גם לומד מהבית. אבא לומד חברותה, מתארים לי הורים, לומדים 6 ילדים ומחכים בתור שהשני יסתיים, הם לפעמים נמצאים ב-2 בלילה בשביל להשלים שיעורים, כי הטלפון היה תפוס. אבל רגע, יש שאלה, יכול להיות שזה גם הזדמנות שהחברה החרדית להיפתח דווקא לטכנולוגיה. אבל זה לא יקרה, בסוף השמרנות היא חלק מהדגל של המגזר החרדי. אתה יודע, בסדר, יונתן, גם המדינה והציבור צריך להכיל את הציבור הזה ולהבין עם מה הוא מתמודד. אנחנו לא מבינים, הנה, שיחת ועידה. כמה כבר זמן הקורונה פה? כמעט שנה? הגענו לשנה, פברואר זה התחיל שנה. כן, אנחנו בשנה פה. שנה בעולם, עוד מעט שנה בישראל, כן. אני כבר בינואר חזרתי מחול, פברואר כבר התחילו פה מסכות. בשנה שלמה יש פה תלמידים שיושבים ולומדים בשיחות ועידה בבית הספר, החברה החרדית. שמעת על זה בתקשורת משהו, מילה? כלום. הציבור לא יודע את זה. הציבור לא יודע להכיל את האורח חיים הזה. נכון, אבל הפתרון מצד שני הוא לא לשחרר את כולם לפתוח כל מזאת החינוך. לכן מנסים ללכת בסוף על דרך האמצע, אתה יודע. לא שמעתי שהיה איזשהו זעם על בני גנץ שהביע תרומת, לא משנה, על האינטרסים והאידיאולוגיה שמאוד מאוד חשובה לו, לא משנה כרגע אם זה הפגנות או לא הפגנות. לרב קניבסקי צריך לזכור, יש 400,000 מאמינים, מה זה כל ההסתה המטורפת נגדו? זכותו של הרב קניבסקי לומר את מה שהוא רוצה, והמילה שלו היא מילה אחרונה בקרב אותם 400,000, אמרתי 400,000 זה מילה עדינה, אבל בעולם זה הרבה יותר, מילה שלו היא מילה עד הסוף, וזה אידיאולוגיה, מה לעשות? תגיד, למה בנט תוקף את הפוליטיקאים החרדים לאחרונה? בנט תוקף את הפוליטיקאים החרדים, מה, הוא מנסה להיכנס לנישה הזאת של מתקפת החרדים? לדעתי, בנט מנסה להיכנס למיינסטרים של ההנהגה, זה לא הלך לו, בסוף אל תשכחי, הוא היה בסקרים 21 מנדטים, הוא 13 מנדטים. נכון, המיינסטרים של ההנהגה, אגב, יושב בליכוד, והוא דווקא מחובר עם החרדים, אז אני לא יודעת מה מיינסטרים פה בעניין. האמת שזה מוזר, אני ניסיתי אחרי המתקפה הראשונה של בנט, שבוע שעבר, להביא תגובות מיהדות התורה ומשס. בשס, הדובר ברק סרי אמר, לא יגיבו, הם לא רוצים להרים לבנט, וגם ביהדות התורה אמרו לי אותו דבר. כל תגובה שלנו, רק תעצים אותו, אנחנו לא נעשה לו מה שעשינו לליברמן, וסך הכל הצמנו אותו בעוד 2 מנדטים. נשתוק, הוא ישכח מזה עוד כמה ימים. לא, זה השקרה משחק פוליטי. תגיד, זה לגמרי משחק פוליטי, כי שעתיים אחרי זה הוא היה כבר בבני ברק מחבק חרדים. אגב, סוף שאלה, לגבי חיסונים בחברה החרדית, זה משהו ש... אגב, להפתעה גדולה, אבל בניגוד לכל התחזיות, אגב, באולפנים ישבו וניבו שכמה פייק ניוז סביב החיסונים במגזר החרדי, ותראו את הפשקבילים, המגזר הכי מתחסן, והיה על זה סקר, זה דווקא המגזר החרדי, יוצאים בהמוניהם להתחסן, ויש מלא פייק ניוז, אבל הוא בעיקר באזורי מאה שערים ואזורים מסוימים בבית שמש. יש הענות מטורפת לחיסונים. אז איך תמיד יש עודפי חיסונים בכל מיני ערים חרדיות? גם בערים ערביות? יש תמיד. אני לא חושב שזה קשור למשהו מסוים. זה קשור כנראה לזימון תורים, ביטול תורים וכדומה, אבל אני לא חושב שהעודפים הם בסדר גודל של אלפים. זה בסוף כמה מאות בכל יום. הכתב אישום של דרעי בכפוף לשימוע משפיע איכשהו... להפך, אני הייתי באלה מהגיבוי הדרסטי, תוך שעתיים ביום שישי יצאה ההודעה על כתב אישום. אגב, צריך לזכור שהכתב אישום נשקל את העמדו לדין בעוד עניינים, אבל יצא גיבוי חד משמעי מיהדות התורה ומש"ס ומההנהגה. צריך להגיד, גם הכתב אישום שאולי הוגש הוא מקוסח לגמרי לעומת מה שהגידו בהתחלה, מרמה... דובר על איזה 10 סעיפים, בסוף נשאר... בקושי סעיף אחד של העלמת מס, כן. גם זה לא בטוח. לפני 10 שנים. וכרגע ברמה המשפטית זה לא... מי שזוכר, זה התפוצץ באיזשהו רעש מאוד גדול, ובסוף נגמר אבל... בקולנות חלושה. אבל תשמע, יש איזשהו שינוי בתפיסה. תראה, אני מראיינת הרבה פעמים, למשל פינדרוס, וחברי הכנסת משס חלקם מאוד חדים לגבי מערכת המשפט. 5 שנים עינוי דין לשר דרעי, 5 שנים. זה קטסטרופה. יש איזה שינוי בשיח, יש איזשהו... ואתם זוכרים את המשפט של מנדלבליט? מחזיקים אותי בגרון, וכמה זמן זה היה? כמה חודשים או כמה שבועות? אין לי מושג. וכאן דרעי, איך אתה מחזיק את דרעי בגרון 5 שנים? אתה יודע בעצמך מה עובר על בן אדם שעובר עליו עינוי הדין. והנה דרעי, כמה הכפשות בתקשורת, באולפנים, עשרות אם לא מאות פושים, ואומר, יושב ראש מפלגה, ובסוף גם יש לו משפחה לנהל, שרואה את הכל וחובה את הכל, וזה מה שעבר, בסדר, אבל בסוף זה גם נגמר בלא כלום, כמעט בלא כלום.
תשמע, זה מדהים, ושים לב, עקבתי אחרי הדבר הזה כל הזמן, תמיד כשהיה איזשהו עניין, פתאום הוציאו איזה משהו לאחד העיתונאים, עוד מעט החלטה בעניין דרי, עוד מעט החלטה בעניין דרי, אולי איזה 5-6 פעמים זה יצא הסיפור הזה. ותראה אפילו עיתונאים בכירים, כמו ברוך קרא, או כל מיני כאלה שתקפו אותו, הבינו שנעשה פה עוול גדול, ויצאו להגנת דרי בערב שבת, כשזה פורסם. יש מצב שזה גם תיקי ראש הממשלה יכול להיות? שמה? שאולי גם זה משליך על תיקי ראש הממשלה, מבחינת... גם שם יש שינוי הדין לא פשוט. שהתחיל באיזשהו, ממש, באיזשהו פיצוץ ונגמר... לא מאמין, צריך להיות משפטן עבור זה, אבל לא... המתפרה והמפרמה עובדים באותו כיוון, זה צריך לזכור. אבי רבין, הכל חי. תודה רבה, היה מרתק לשמוע מה קורה... שמח להיות פה תמיד. בכלל בפוליטיקה, בחברה החרדית, זה באמת מרתק, תודה. תודה לכם. אני רוצה להראות לך סרטון קצר מהמליאה היום. חבר הכנסת ארבל משס. שאנחנו אוהבים אותו מאוד, אגב. אני, תשמע, אני מחבבת אותו כי הוא, יש לו, הוא מאוד מחובר לשטח. עזוב, הוא מאוד מחובר לשטח, הוא כל הזמן יורד לשטח, הוא יורד לבתי משפט, הוא עושה, הוא באמת עושה ככה, אם מישהו, אתה יודע, יש נבחרי ציבור שאפשר לפנות אליהם. זה אחד מהם. כן. היום הוא מתבטא בעניין הזה, הוא יוצא נגד השר אוחנה ונגד ההחלטה שלו בעניין החיסונים לאסירים. יש פה איזשהו עניין, תכף נדבר, אסירים ביטחוניים, אסירים רגילים. בוא נראה קודם כל את הקטע במליאה, ואחרי זה נתייחס. אדוני היושב ראש, כבוד השר, חבריי חברי הכנסת, בימים האחרונים מתנהל שיח, צערי הרב יותר מדי ברשתות, בנושא מתן חיסונים לאסירי בתי הסוהר. החלטתו בחוסר סמכות של השר לביטחון הפנים, שלא לחסן אף אחד מאסירי ישראל, לא רק הביטחונים, כל אסיר מעל גיל 60 שזכאי לחיסון, היא החלטה שערורייתית ומסוכנת. במוצאי שבת שלח לי השר לביטחון הפנים את הפוסט שציין בפייסבוק והביא דוגמה מרוצחים נתעבים, שהמכנה המשותף שבהם שברובם הם בכלל מתחת גיל 60. כבוד השר לביטחון הפנים, הם לא זכאים לחיסון גם ככה. אנחנו מדברים על אסירים, מעל גיל 60, שמצבם הרפואי מעורער. נכנסים לבתי הסוהר, ובביקורי פתע שאני עורך שם, נכנסים עובדות סוציאליות, ונכנסים סוהרים מבחוץ, ועלולים לסכן את חייהם. המחיר החברתי שלנו, שנשלם אחר כך על מיטות אשפוז, ועל מכונות הנשמה, ועל מכשירי אקמו, הוא הרבה יותר יקר. בואו נפתור את זה בקשב, בהבנה. אסירים נגזר עליהם עונש מאסר. לא נגזר עליהם עונש לא לקבל שירותי רפואה. בהינתן שהחלטת משרד הבריאות לחסן את אזרחי ישראל מעל גיל 60 ובקרוב גם מעל גיל 55, אנא ממך, תשקול את הבקשה פעם נוספת ותעשה סטופ לחרפה הזו. תודה רבה. טוב, זה הפנייה לשר אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, כן. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. קודם כל, זה הגיוני שהאסירים יקבלו חיסונים אגב, אבל יש גם גבול, כי האסירים גם מקבלים, גם ביטחונים מקבלים גם תואר ראשון ותואר שני, ותנאים מפליגים ויס והוד, זאת אומרת שחיסונים זה כנראה נכנס בסל. אבל מה שאני מסכים עם משה ארבל, הוא אמר משהו מאוד חשוב שם. אסירים אזרחי ישראל זכאים לקבל את זה. אין שום ספק שאסירים של אזרחי ישראל צריכים לקבל חיסונים. עם כל השאר, מי שלא אזרח ישראלי, אני לא רואה בזה הכרח כרגע. עם כל הכבוד, השירותי רפואה שברמה מאוד גבוהה, אני הייתי מחסן קודם כל את כל הסגל, יש עוד מספיק קבוצות סיכון באוכלוסייה שהייתי מחסן עוד לפני עשרים. תראה, קודם כל, הדיון הזה הוא... אפשר להגיד שהוא קצת מגוחך, כי תוך חודש כולם יחוסנו. נכון. כי תרצה, לא תרצה. אבל אני חושבת שהשר אוחנה, ואני לא אומרת את זה מידע, אני אומרת את זה מהערכה, אני חושבת שהשר אוחנה מבין שברגע שהוא מחסן את העשירים, מי ש... אתה יודע, באבון פשע, עבירות צווארון לבן וכולי, עשירים הרגילים, מה שנקרא, הוא מחויב לחסן את האסירים הביטחוניים, קרי מחבלים שיושבים בבית הכלא הישראלי. וברגע שהוא נכנס ללופ הזה, יהיה לו מאוד קשה לצאת ממנו, כי כבר יהיה פה את כל עניין המשפטנים, והדין הבינלאומי וכל הסיפור הזה, הוא יהיה מחויב ליישר קו. ולכן, השר אוחנה אומר, תראה, אין לי ספק שהשר אוחנה מבין שאנשים שיושבים בכלא, לא צריך להוציא אותם, לנשל אותם מהחברה ולהגיד, אתם תכלו או משהו, חלילה, חלילה, חלילה. לא, כולם צריכים לקבל חיסונים, זה ברור. אבל, גם אנשים שיושבים בכלא. אבל עובדה שעד עכשיו, אגב, בואי, בבית הכלא לא התפרצויות גדולות מדי, בבית הכלא עד נכון לעכשיו,
לא התפרצויות. זאת אומרת, נכון. שכן שירות בתי הסוהר כנראה יודע להקפיד על הוראות הקורונה כמו שצריך. נכון, וגם הם לא מורשים לקבל אורחים. נכון. אבל הוא אומר, אומר ארבל, עובדות סוציאליות וזה, כן. אז תחסנו את עובדות סוציאליות, תחסנו את הסגל, תחסנו על מנת שהם לא ידבקו. אני לא חושב שהייתי רץ עכשיו לחסן בכלל את האסירים, כי הם נמצאים בתור מקום מוגדר שבו אתה יכול לשלוט דווקא על מה שקורה שם בניגוד לאוכלוסיות אחרות בישראל. נכון. ויותר מזה אני אגיד לך, הייתי, את יודעת מה, אם עכשיו צריך לבחור, אני מוכן לפרגן באסיר, לאסירים בחיסונים, לביטחונים, מצד שני, לשלול מהם את כל שאר ההטבות. בוא, אל תתחיל עם האסירים הביטחוניים. זה יהיה הכי מצחיק, שמחבלים שיושבים בכלא הישראלי יקבלו חיסונים, ואחרים שלא עשו פיגועים, שלא עשו פיגועים, לא יקבלו חיסונים. נכון. זה הטירוף. אני חושב בכלל ש... זה הטירוף. אגב, כמה אסירים ביטחוניים, מעל גיל 60, מקבוצת סיכון, נמצאים כבר פה? אני לא יודע, אבל אני חושב שהאמירה עקרונית, אגב, ראיתי את ההיריון של השר אוחנה, והוא אמר משהו נכון, כי היועץ המשפטי אמר את זה משהו. כן, המשנה, כן, מררי. אז הוא אומר, עם כל הכבוד, אם היועץ המשפטי רוצה, שילך להתמודד. שילך להתמודד, הוא גם כתב לו את זה במכתב רשמי. נכון. אני חושב שזה אמירה חשובה מאוד. ככה נראית משילות, ואגב, כשאנחנו מדברים על הדברים של ארבל ואמיר אוחנה וכו', העיקר זה מה שאמרת עכשיו, הדיון הזה בין המשפטנים ובין השר אוחנה. זה מעניין. אני רוצה לעבור לריח נכבד, שהרבה זמן לא ערכתי אצלי באולפן, מוחמד קביה, מה העניינים? בסדר. יועץ אסטרטגי, צריך להגיד, אתה נמצא בזירה הפוליטית שנים. נכון. נכון? אפילו תיאמנו לבוש נראה לי, מה זה מוחמד? בוא, תחלת. כן. זה, כולם מתלבשים ככה, זה לא. אגב, כחול ולבן, זה הצבע שלי, זה גם החברה הערבית עכשיו, ככה, התקרבות. אופה. יפה. שאלה יפה וטובה בעיתוי הזה. כן, החברה הערבית מתחילה להתעורר, ובבחירות הקודמות, הרשימה המשותפת באה ועשתה קמפיין אדיר, וחלק ממנו היה הסתה רבה נגד הימין ונגד ראש הממשלה. שאנחנו עכשיו קרובים להפיל את הימין, קרובים להפיל את ראש הממשלה, שהוא כל הזמן הסית נגדנו והכל, ועושים את זה על ידי הסתה. אני לא ראיתי באמת שראש הממשלה יהיה פעם הסית נגד ערבי ישראל, דווקא בשנים האחרונות מי שנותן להם הכי הרבה. זה... אתה יודע, משהו, משפט קטן, לא שמו לב אליו כנראה בתקשורת שהוא נוערים לקלפיות. ערבים נעים בכמויות לקלפיות, עיתוי פוליטי, איך הדיבור על המשפט הזה? יפה, עיתוי פוליטי, ואם אני אביא לך עכשיו משפטים שאמרו החברי הרשימה המשותפת נגד הימין ונגד ראש הממשלה, הם הרבה יותר... תשמע, קודם כל אני רואה בתקשורת, אני לא אוהבת לדבר על, אתה יודע, עכשיו ביקורת תקשורת, אבל אני רואה בתקשורת, צולחים לשובים בחברה הערבית, ושואלים אנשים ואומרים להם, אני מצביע הרשימה המשותפת, בבחירות הקרובות אני אצביע נתניהו. יש הרבה כתבות כאלה עכשיו, ואז הכתב אומר להם, אבל הוא אמר נעים לקלפיות, אבל הוא עשה ככה, והוא לא באמת מחבק אותך, כאילו מנסים, כאילו אתה רואה שם, זה חצי תעמולה, שכנוע, כאילו... יש, אני אגיד לך מה, שנים רבות התקשורת והשמאל, ואני פעם ראשונה נראה לי אני אומר את זה, ניסו לעשות דיליגיטימציה לימין ולראש הממשלה בנימין נתניהו. בנימין נתניהו נגד הערבים, בנימין נתניהו נמסית נגד הערבים, אבל בפועל מה שקורה בשטח, בין אם זה 15 מיליארד שקל, תוכנית 922, בין אם זה הקמת 9 תחנות משטרה במגזר הערבי, ובין 4 הסכמי שלום, הרשימה השותפת הצביעה נגד, יום למחרת עשרות אלפי ישראלים, ערבים ישראלים התחילו לטוס ולטייל ולעשות עסקים באמירויות. איך זה מתקבל? הסכמי שלום? כן. ערבי ישראל מברכים ואוהבים, ואחת הסיבות שערבי ישראל הפעם ינהרו לקלפיות ויסבירו מחל, זה הסכמי השלום. עד כדי כך. אתה חושב? אני כן? כן? בוא נדבר. אני קראתי סתם, היה באחד מעיתוני סוף השבוע, מת כתבה עם ערבים שהולכים להצביע ליכוד, שמוכרו נזדהות בשם שלהם, ובסוף, בסוף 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 היה כזה כמה תגובות, אמרו, כן, הם שם אומרים לכם ליכוד, אבל בסוף ברגע האמת, היה שם תירד והם ישימו משותפת. כמו הליכודניקים שאומרים שיצביעו שר ובסוף שמים מחל. אני אגיד לכם. אוץ'. לא, באמת, כאילו. הרשימה המשותפת באה בקמפיין, אמרה, אנחנו עכשיו, אנחנו, הכוח שלנו, הגודל שלנו, כמות המנדטים, זה ישפיע, ואנחנו נהיה חלק משמעותי, ואנחנו נשפיע, ואנחנו הפעם, לא כמו פעמים קודמות, אנחנו נמליץ על גנץ. מה, גנץ מה עשה? בא, משתמש בהם וזרק אותם. ואז הציבור אומר, לא משנה כמה אנשים אתם תהיו, כמה מנדטים תהיו, בסופו של דבר אתם לא יכולים לעשות כלום. ואני הגיע הזמן, הרציחות והפשע משתולל בחברה הערבית, נכון. ואני רוצה לעשות משהו עם זה. אתם כנראה לא האופציה, וכנראה אתם לא המענה, אז ראש הממשלה, שהוא באמת, אנחנו ראינו עובדות בשטח, נתן ועשה, אז כנראה הוא האופציה, והפעם אני אחזק אותו, אני אצביע לו, ובתקווה שהוא יבוא ויעזור לי, ואני בטוח שהוא הזה יעזור. תגיד, איך אתה מעריך שהרשימה משותפת תרוץ? כבר לא משותפת? או שיחזרו? אני, מה שאני שומע ומה שאני מבין, יש קרעים מאוד רציניים בפנים.
מנסור אבאס, יש לו גישה חדשה. הוא אומר להם, חבר'ה, עד עכשיו אתם הייתם חלק מהשמאל, אתם רוצים ללכת עם השמאל, למרות שהימין גם אופציה וגם יכול לתת, והימין כבר הרבה זמן בשלטון, אני לא רוצה להיות בכיס של אף אחד, אני רוצה להיות מי שייתן לי ויעזור לי, אני רוצה להיות איתו עכשיו. כולנו יודעים, בשום קונסטלציה, הימין או הליכוד לא יושב עם מסור אבאס. מסור אבאס עדיין יש לו את האג'נדה, הלאומניות שלו, כלפי הפלסטינים, תומך במחבלים, תומך אבל מה שקרה זה דבר כזה. מה שקרה זה מסור אבאס התחיל לדבר על הבעיות של המגזר הערבי באמת, וזה תואם לבעיות הלאומיות של מדינת ישראל. הפשיעה במגזר הערבי זה בעיה לאומית. לכן, אז, ומן הסתם ראש הממשלה ידבר על זה, לכן נוצרה אווירה כזו שהימין משתף פעולה מסור הבא, זה לא נכון. פשוט שניהם מדברים על אותן בעיות, אחת זה הבעיה של, בחברה הערבית של הפשיעה, וזה תואם לאג'נדה של מדינת ישראל, שיטפל באמת בבעיה הזאת. מוחמד, יכול להיות שמנסור הבאס מייצר פה גישה חדשה, שאגב, אני אומרת את זה כאן, באולפן הזה, אני חוזרת על זה הרבה פעמים, ביום שהוא מונה ליושב ראש ועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית, כן, מיגור הפשיעה בחברה הערבית, הוא היה כאן באולפן. באותו יום, מאז אחת לחודש, עוד לפני שנתניהו הגיע אליו, כי הבעיה הזאת היא באמת בעיה משותפת לכולם, ואנחנו עקבנו אחרי הנתונים ודנו בזה. יכול להיות שהוא ניסה לייצר פה, או שהוא מייצר פה שיח אחר, ומדבר יותר על הבעיות הפנימיות, וכמו שתיארת את זה יפה, ובסוף הקולות והמנדטים ילכו לנתניהו. אז... זאת אומרת, יכול להיות שברמה מסוימת הוא... הוא פוגע בעצמו, כלומר... לא נראה לי שהוא פוגע בעצמו. בסופו של דבר, אם אתה... בסופו של דבר, כשאתה נציג של הציבור הערבי, ועשרות אלפים, מאות אלפים באים ומצביעים עבורך, הם מצפים ממך שתבוא עם הגישה הזאת, שתבוא ותדבר ותיגע בבעיות של החברה הערבית. והוא עושה את זה. ואנחנו רואים, אני רואה שיש לו גם תמיכה במגזר הערבי. עכשיו... כמה תמיכה במגזר הערבי? בואו סתם נגיד, מנסור אבאס כדמות... מנסור אבאס היום יש לו התמיכה שלו עולה במגזר הערבי, ואני אתן לך דוגמה אחת קטנה למה שקורה. מנסור אבאס בא ומדבר על הפשיעה במגזר הערבי, ועאידה תומא סלימאן, שהיא מחדש, מדברת על מחבלים שיושבים בכלא שצריך לחסן אותם ומגדירה אותם כאסירים פוליטיים. לא, גברתי, זה לא אסירים פוליטיים, זה מחבלים שרצחו אנשים שיושבים בכלא, והם לא צריכים לקבל, זה מתחבר לדיון שלכם לפני, זה לא, הם לא צריכים לקבל פריבילגיות על פני אנשים אחרים, אזרחים נורמטיביים, שומרי חוק, שנמצאים במדינת ישראל. לא, קודם כל, נחסן את כל אזרחי מדינת ישראל, ואחרי זה נחשוב על רוצחים ומחבלים שיושבים בכלא. יש לי שאלה, אולי באמת, בהמשך לתמיכה של הערבים בליכוד, למה שלא ילכו והתפקדו? בואו נלך לדרך השלב הבא. יתפקדו ויכניסו ח"כים ערבים לתוך הרשימה של הליכוד. קודם כל יש משבצת מיעוטים בליכוד, ויש הרבה מתפקדים בליכוד. אלפים. אני לא רוצה מיעוטים, אני רוצה שהם יקבלו. אלפים... אלפי מתפקדים ערבים תגיד, בליכוד. תגיד, כן? בכמה מפלגות יש משבצת מיעוטים? מכמה מפלגות? אוקיי. הפעם היה בעבודה. מרץ דחקו את עיסאווי פריג' בבחירות הקודמות, עכשיו הם קצת חוזרים לשם. מרץ שמו מספר 2. עכשיו, אבל הם דחקו את עיסאווי פריג' בשביל סגן הרמטכ"ל יאיר גולן, שהוא גם לא נראה לי אפוי על זה. אני אגיד לכם מה. והרבה אנשים אולי מפחדים ולא מדברים על זה. ההתנשאות של השמאל מרחיקה ותרחיק את הערבים מהם, והם תוביל אותם להצביע לימין, וזה בצדק. אני חושבת שיש הערכה שמשהו כמו 15,000 קולות הצביעו מהחברה הערבית לליכוד בבחירות הקודמות, משהו כזה. מה, אנחנו נראה פה כאילו פי 2 או פי 3 עכשיו? לפי הסקרים שנעשים עכשיו בחברה הערבית, בין אחד, הסקר האחרון, בין 1.6 עד 2.2 מנדטים לליכוד, ואני בטוח ומניח שיהיה הרבה יותר. וואו! יותר משני מנדטים, 3-4 מנדטים לליכוד מתוך החברה הערבית? תקשיב. יהיה מעניין לפלח את הקלפיות בחברה הערבית. בנימין נתניהו הוגשים חלומות של ערבי ישראל. הרבה צעירים עכשיו, כנס לטיקטוק, כנס לרשתות החברתיות, אתה רואה אותם מסתובבים בדובאי, מצטלמים עם מרחבי פאר ובתי מלון מפוארים, ואומרים, אנחנו חלמנו להגיע לשם, והנה בא בנימין נתניהו, שכל הזמן אמרו שהוא נגד השלום, הוא מי שעושה שלום, הם 4 מדינות, ואני בטוח שהיה עוד נטייה, עושה להם שלום ושולח אותם לשם, ומביא חיסונים, שמחסנים את ההורים שלהם ואת הסבא וסבתא שלהם, ומוציא את מדינת ישראל ממגפת הקורונה, שבעוד העולם עדיין תקוע עמוק בתוך המגפה הזו. אז הציבור הערבי הוא ציבור חכם ואינטליגנט, והוא רואה ומבין את הדברים האלה. ולא אכפת לו מהבעיה הפלסטינית? היום אני אגיד לך מה, 90% מערבי ישראל לא מעניין אותם הפלסטינים. די, נו, 90%? יש לי מספיק בעיות בפנים שיש להיטפל בהם, הפלסטינים יש להם את כל העולם הערבי, יש להם את האיחוד האירופי, ולא חסר אנשים, ולא חסר גם יהודים שידברו בשמם. ערבי ישראל, אני רוצה לחיות כאן בשלום ובשלום. מוחמד, אחרי כל מה שאתה אומר, חברי הרשימה המשותפת הצביעו נגד הסכמי השלום. נכון,
נכון. למה? איך זה יכול להיות? מה האינטרס לדפוק את... אני אגיד לך מה, הרבה שנים הרשימה המשותפת היא נגנה על הפן הרגשי של ה... וניסתה לעשות פלסטיניזציה לציבור הערבי בישראל, וזה לא מצליח לה. כי בסופו של דבר, האזרחים הם הורים, בסופו של דבר, ביטוח לאומי מקבלים מדינת ישראל. מיסים משלמים מדינת ישראל, הם דרכון ישראלים, תעודת זאת ישראלית, וכשהם טסים לחו"ל, הם מקדמים את עצמם כישראלים, ומכבדים אותם בגלל שיש להם דרכון ישראלי. אז לא משנה כמה, מה הם יעשו, בסופו של דבר הם ישראלים לכל דבר, והם מתחילים לשלים עם העובדה הזו. מוחמד קביעי, יועץ אסטרטגי. תודה רבה, תבוא יותר לאולפן הזה, כיף גדול. נכון, הוא אומר ריבונים? כן, מה זה, זה... אנחנו נקבוץ גם אליך, איפה אתה גר? אתה, עכשיו אתה סוגר איתו זה. אבל ארוחה טבעונית, בסדר? למה טבעונית? אנחנו, כן. גם הטבעונית? כן, גם אני מה לעשות. באהבה גדולה, בשמחה גדולה. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו רוצים עכשיו לשוחח עם עורך דין יונתן יעקובוביץ', המרכז למדיניות הגירה ישראלית. שלום יונתן. שלום יערה, צהריים טובים. טוב, בוא נדבר על באמת המינוי. פעילת ארגוני מסתננים מונתה לרפרנטית אוכלוסין והגירה במשרד המשפטים. נותנים לחתול לשמור על השמנת, נראה לי. כן, יונתן, שומע איתנו? כן, לפי מה שפורסם בישראל היום, מסתבר שעורך דין בשם גל דאבוש מונתה, שבעבר הייתה פעילה בארגוני סיוע למסתננים, מונתה כרפרנטית אוכלוסין והגירה, שזה בעצם התפקיד, גם אם הוא לא בדרג בכיר, הוא אחראי לרכז את כל הסוגיה של הגירה לישראל, מסתננים, הכנת תשובות לבגץ, הכנת עמדת המדינה לבגץ, קשר עם רשות האוכלוסין. ולפי מה שפורסם, אותה עורכת דין שב-2018, כשישראל ניסתה לקדם מדיניות הרחקה למדינות שלישיות, שאושר על ידי בגץ, היא ראתה בזה מלחמה של בני האור נגד בני החושך. אני מאוד מתקשה להבין איך היא תוכל... לעמוד מאחורי מדיניות הממשלה. יונתן, בוא נהפוך את זה באמת למציאות, למה שקורה בפועל באותם, במשרד המשפטים נניח, אלה האנשים שהם באמת היד האחרונה שמנהלת את כל העניינים, נכון? השר לא באמת יכול להתערב, חברי הכנסת ככה יכולים לדעת חלק מהדברים. מי שבאמת מנהל את העניינים, זה אותם פקידים שיושבים במשרד המשפטים ואחראים לדברים האלה. והרבה החלטות מתקבלים, נכון? יש מדיניות שהרבה פעמים מצפצפים עליה, אבל בכל מקרה הרבה החלטות מתקבלות ברמה שלהם, אולי רוב ההחלטות. נכון, בסוף השר אמור להסתמך עליהם בכלל. גם כדי לקבל חוות דעת מקצועית איך שתאפשר לו לקדם את המדיניות שהוא רוצה לקדם. לא פעם הם לא מאפשרים לו גם כשהוא רוצה לבסס מדיניות אחרת, אבל לרוב השר ירצה להתבסס על מה שהמחלקת ייעוץ וחקיקה יאמרו. וכשמי שנמצאת שם בכלל חושבת שהמסתננים צריכים לקבל, אני מעריך, מעמד בישראל ושאסור גרש אותם, ושמי שתומך בגירוש שלהם הוא בן חושך, אז אני ממש לא רואה. בין חושך, וואי, אתה קצת מחותם לרוב. איך אי אפשר לקדם את הסוגיה הזו? וכמו שאת אומרת, הם קובעים את המציאות. כן. עורך הדין יעקובוביץ', אבל בעצם מה שאפשר לראות בעיקר, זה שאומרים שזה סך הכל חוות דעת ראשונית, כל מה שמדובר שם, שהיא בסך הכל רפרנטית קטנה, שלא תשפיע יותר מדי. כן, זה לא נכון. אנחנו יודעים שמי שהחליפה בתפקיד היה לו עמדה משמעותית בגיבוש מדיניות, וצריך לזכור את האמת. טוב. באמת, לדעת האמת, זה נכון שבסוף הדרג הבכיר הוא היועמ"ש והחלטות הכי גדולות הוא לעבוד דרכו, אבל מי שאמור לרכז את הקשר הרציף עם רשויות, להכין את העמדה ליועמ"ש לקבלת החלטה, לתת לו את הרקע, וצריך לזכור שהיועמ"ש הוא לא תמיד מומחה לכל הנושאים, ולא תמיד יכול להתעמק בכל הנושאים. אז מי שיכין לו את המידע, יציג לו את העובדות, וגם יכין לו את הרקע המשפטי. עתירות לבגץ, עתירות לבגץ, עתירות לבגץ. בעצם האבסורד הוא כרגע, שבלי קשר לבעיה שיש לו מן הפסיקות של בגץ, כרגע ארגוני סיפור,
כרגע תומכי מסתננים יגישו את העתירות לבגץ, וגם ינסחו את תשובות המדינה לבגץ. וכמובן שזה אבסורד מוחלט. יונתן, זה כל כך מתסכל, כי אנחנו עוד פעם הולכים במדרון הזה. יונתן, בוא נדבר ככה, אני יודעת שלא מתבטא פוליטית, אבל יש איזשהו היום מישהו בפוליטיקה ששם את העניין הזה בדגש, אחת המפלגות, בלי להיכנס עכשיו ימין, שמאל וכל הסיפור הזה. ברמה העניינית, לא עכשיו... ברמה העניינית, נכון להרגע, המפלגה היחידה שפרסמה מצא בעניין הזה, זה מפלגת ימינה. כן. זו האמת, אני גם גילוי נאות לבקשתם, סייעתי להם לנסח את חלק מהנקודות שם, את רוב הנקודות שם, אבל, ואני אשמח מאוד אם יהיו עוד מפלגות שילכו בדרך הזו, וגם יפרסמו את המצא שלהם להתמודד עם הסוגיה הזאת, כי ברור. באמת זו אחת הסוגיות הבוערות. אני חושב שגם פוליטית, לפי כל הסקרים, רואים שזו סוגיה שמעניינת, שמרבית הציבור הישראלי, מהימין העמוק ועד אמצע המפלגה, ואפילו יותר מכך, תומכים בהרחקת המסתננים, תומכים במדיניות הגירה אחראית שתגן על מדינת ישראל והאינטרסים שלה. כן. ובוודאי שראוי שעוד מפלגות יפרסמו מצב בעניין. עורך דין יונתן יעקובוביץ', יש לך, אתה רוצה להגיד משהו? לא, יש לנו עכשיו הסכם שלום עם סודן, והסכמי שלום בדרך. יכול להיות שבאמת זו הזדמנות של גברת עורך הדין דאבוש באמת לפעול בשביל להחזיר אותה. בלי ציפיות. כן, כן, אבל זה בדיוק העניין. כן, כן, תשלים. זו דוגמה שעכשיו צריך לענות לבגץ לגבי מדיניות מה לעשות עם בקשות מקלט של סודנים, ובינתיים המדינה אפילו לא מוכנה להכריז שניתן להחזיר לסודן, ויכול להיות שמינויים כאלה זה חלק מהסיבה. טוב, אין ספק שהדבר צריך לקחת להיות מטופל בידי הפוליטיקאים ולהסתיים כבר יותר מדי זמן. ואנחנו גם שומעים, צריך להגיד, שפי פז, מעצר בית עדיין שנמשך, אולי נדבר איתם מחר בעניין הזה. עורך דין יונתן יעקובוביץ', המרכז למדיניות הגירה הישראלית, תודה רבה רבה, נמשיך להתעדכן. אגב, סתם שתדעי, בקורות החיים של עורך דין דאבוש, מסתבר שהיא גם עבדה במקום שנקרא המרכז הקהילה האפריקאית בירושלים, שמסייע משפטית וחברתית למסתננים. זה בדיוק זה. יש ממש רקורד עשיר, זה לא איזה משהו זניח בצד, אלא משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי. את המקצועיות ואת הידע אני לא לוקחת מהם לעולם. כן, זה... אמיתי, אמיתי. הלל ביטון רוזן, שלום. שלום. מה קורה? שלום, יונתן, כן. מה העניינים? בסדר, אני יודע. תשמע, אנחנו... אתה יודע, מוקדם לשאול אם הסגר נותן השפעתו, בטח החיסונים עוד לא, אתמול... האמת שלא. האמת שלא, הסגר לא נותן את השפעתו, היום יש עלייה בתחלואה. אנחנו הגענו היום ל-7.6% של מאומתים, מתוך 90,000 בדיקות. מדינת ישראל היום יודעת לבצע בין 120 ל-130 בדיקות לנפש, אם היא הייתה מבצעת את זה, בדרך כלל ביום ראשון אין כמות גדולה של בדיקות, היינו מגיעים לקרוב ל-10,000 מאומתים חדשים, אז אנחנו יכולים להגיד שלפחות כרגע, אנחנו עדיין לא רואים את הסגר שנכנס מיום שישי את ההשפעות שלו, ואנחנו כן רואים את הכאילו סגר שהיה קודם לכן, שפשוט אם לא הגביר את התחלואה, ודאי לא בלם אותה. רק יצר איזושהי המשכיות. היום יש במדינת ישראל כמעט 1,100 חולים במצב קשה, קרוב ל-300 מונשמים. המצב לא טוב, ובשורה עוד לצערי, פחות טובה שאני יכול לתת, שגם מצב החולים הבינוניים נמצא בעלייה יחסית חדה. מחלקות קורונה נפתחות חדשות בזאת אחר זאת מדי יום. ועוד אני יכול להגיד שאנחנו גם כאן במערכת חדשות 20 עובדים על איזשהו סיפור מאוד מאוד מעניין שייתכן מאוד, אני כאן אומר את זה בפעם הראשונה, שמדינת ישראל, כמות הנפטרים בה כתוצאה ממחלת הקורונה גבוהה משמעותית ממה שמדווח היום, וזה נוגע לכך שיש פער בסיבת הפטירה שרופאים בכירים כותבים אותה לאנשים שנפטרו כתוצאה ממחלת הקורונה. זאת אומרת שיש יותר נפטרים מה שמדובר בפועל מהקורונה עצמה. כן, ככל הנראה, יכול מאוד להיות שמדובר על מספר גבוה משמעותית, ויכול להיות שרק מדובר על מספר גבוה יותר, זה בדיוק מה שאנחנו כרגע... איך אתה מסביר את זה הרי, את כל, בגל הראשון שהיה הרבה יותר משמעותי, ובגל השני,
פתאום דווקא בגל השלישי אנחנו מגלים שאנחנו שברנו את כל השיאים, אולי זו המוטציה הדרום אפריקאית? לא, אז אני אסביר. או הברזילאית, או הבריטית. בסופו של דבר היום אנחנו יודעים, זה מאוד מצחיק או עצוב להגיד, שיש אנשים שעדיין דימו את זה לשפעת. אחת ההשלכות הכי חמורות של הקורונה היא ההשפעה שלה לטווח ארוך. זאת אומרת שאתה יכול להיות חולה קורונה, לעשות שתי בדיקות לצאת בהם שלילי, ואז אתה כבר לא נחשב חולה קורונה. אבל אתה עדיין יכול להיות בקריסת מערכות, אתה עדיין יכול להיות מורדם מונשם, יגידו שאתה לא חולה קורונה יותר, אבל אתה עדיין על סף מוות. וזה בדיוק מה שכרגע במשרד הבריאות נדרשים, ויותר מכך, אנשים שכבר החלימו לביתם, והגיעו עם סיבוכים כתוצאה מנגיף הקורונה, גם לצערנו, חלקם כבר לא איתנו. וסיבת הפטירה היא לא קורונה. סיבת הפטירה היא לא קורונה, ו... רגע, והגילאים עדיין נשארו בגילאי ה-80 פלוס, או שאתה רואה... לא, ממש לא. חשוב להגיד שעוד נתון שרק אתמול פרסמנו, ואם תרצו, לגבי התמותה העודפת, אני בשמחה אשתף אתכם, אמרת לגבי 70 פלוס, אז בוא באמת תקשיב לדברים האלה. מחודש אפריל ועד חודש נובמבר האחרון, הייתה תמותה עודפת של יותר מ-2,877 בני אדם, מהתקופה המקבילה אשתקד. בסופו של יום, 379 מהם מתחת לגיל 70. עכשיו, ממוצע התמותה מגילי הקורונה הוא נמוך יותר מהממוצע של התמותה במדינת ישראל, שעומד על 82 נקודה משהו. אנחנו כרגע מבררים בדיוק, אחוז נכון לרגע זה, על פי השערה מוצקה שאנחנו באזור הגיל ה-79-8, שמדובר על הרבה מאוד, זה משמעותי ביותר, ותראה מכך, כמו שאתה אומר, גם בנוגע לנפטרים ותחלואה קשה, אני יכול להגיד לכם שמשל בשיבא, תל השומר, נפתחה מחלקת ילדים. יש היום ילדים שמאושפזים, ילדים זה מתחת לגיל 14, של חולי קורונה, ואנחנו עוקבים אחרי הדבר הזה בדאגה. המצב לא... זה נראה כאילו שלקראת הסוף החליטו לתת את המכה. איפה שאשא ביטון, איפה רם שפע, חברים? איפה רם שפע נעלם? אתה ראית את זה? אתם יודעים מתי הם יחזרו? אתם יודעים מתי הם יחזרו? אחרי שהסגר השלישי יצלח, ואחרי החיסונים... ככה, באזור תחילת חודש מרץ אני מעריך, וגם בחירי משרד הבריאות, אנחנו כנראה נהיה אחרי... עם גלימה של סופרמן הם יחזרו, יגידו ניצחנו, צדקנו. לא, ואז שנתניהו ובחירי מערכת הבריאות יגידו, עכשיו אפשר לפתוח את המשק, תגידו, מה פתאום? אתה פותח את המשק, אתה רוצה לנצח בבחירות. אבל אז הם היו מאלה של תפתח, תפתח, תפתח. זה איזושהי הערכה, תחושת בטן שיש לי, שזה בסופו של דבר מה שיהיה, שהם יהיו אלה שיגידו, תסגרו, אלה שהיו אבירי הלפתוח. מה, אתה שמעת את רם שפע מתראיין לאחרונה? גילוי נאות, אני ורם שפע מכירים הרבה שנים, הוא מכיר את דעתי, אני מעביר עליו ביקורת מאוד נוקבת. טוב, לא נשאל אותך. אבל לא, לא, אני אגיד, אני מעביר עליו ביקורת מאוד מאוד נוקבת, הוא מכיר את הדעה שלי, בגלל זה אני גם מרגיש בנוח להגיד אותה, שלצד החברות שלנו, הוא עשה טעות מאוד מאוד קשה, בזה כך שהוא נלחם על פתיחת מערכת הבריאות, גם החינוך. וגם, ברור, מערכת החינוך, סליחה, גם הוא וגם יואב גלנט עשו טעות מאוד מאוד קשה, שעולה לנו היום במספר דו-ספרתי של נפטרים, אין דרך יפה יותר להגיד את זה. טוב, יש לנו ממש עוד מעט זמן, בוא נדבר על החיסונים, כי אתמול נתניהו מקבל עוד משלוח, אנחנו מבינים שבימים הקרובים, כל כמה ימים נקבל עוד עשרות, מאות אלפי משלוחים, מאות אלפי חיסונים. אז בסופו של דבר, גם כאן יש איזושהי תלונה שהיא פשוט, אין לה אחיזה במציאות, שלמה דווקא לנו פייזר נותנת את החיסונים ולא לאירופה. אז מה לעשות שנתניהו ויולי אדלשטיין שמו את הביצים בסל הנכון, אמרו על החברות הנכונות, הבינו שמנס ציונה כנראה לא תגיע הישועה, והכל מעוגן בחוזים, וזאת הסיבה שבאמת מגיעים לכאן אלפי מנות חיסון. אין מחסור בחיסונים, קרוב ל2 מיליון ישראלים מתחסנים. אנחנו עומדים היום, אם אני אותו, על 22% מתחסנים מכלל האוכלוסייה, על 76%, אינני טועה, של גילאי 60 פלוס שהתחסנו באוכלוסייה, ובעזרת השם עכשיו שהם יקבלו את המנה השנייה, בעזרת השם אנחנו נגיע למצב. התחלנו כבר את המנה השנייה. התמותה תיבלם בצורה משמעותית, אבל את זה לצערנו אנחנו נראה רק בעוד חודש-חודשיים, שבזמן הזה חשוב מאוד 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 להקפיד, הקפדה יתרה בכל מה שקשור על הנחיות הקורונה. הלל, ממש לסיום, הסגר הזה, יש תחושה בשטח שהוא באמת אנשים נשארים בבית? אז היום באמת יצאנו והתלווינו לצוות משטרה. אני יכול להגיד ש... בתור אחד שמאוד מאוד ביקר את זה שהמשטרה פשוט הודיעה, כאן אנחנו שמים מחסומים בשעות כאלה וכאלה. כן. סעו בדרכים חלופיות, במילים אחרות. אני יכול להגיד שמי שכן הגיע למחסום, קיבל כנסות,
עשו לו גם פרסה חזרה לבית, אבל בסופו של יום, האכיפה צריכה להתבצע בשטח, במסיבות מחתרתיות, בכל מיני התקהלויות, גם של חרדים, של ערבים ושל חילונים, לא מעט, בחנויות שפועלות בניגוד להנחיות, וכאן בעצם... אלל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו נוציא לפסקת פרסומות, אחריה נדבר על מניית טוויטר שצוללת, על הביטקוין שמתרסק, ועוד ועוד כלכלה עם ארץ צדוק, תחזרו אלינו. חזרנו, עכשיו נדבר קצת כלכלה. שלום לארץ צדוק, פרשן הכלכלי של ערוץ 20. אהלן. טוב, ארז, במה נתחיל? הביטקוין מתרסק היום. ראיתי לפני השידור, כבר מגיע ל-$33,000 ומשהו, וקצת. היא בדיוק רצה להשקיע בזה, נכון, והלך עליה. לא, לא, זה ממש, זה $7,000 ביום או יותר. קודם, רגע, שנייה, הוא מתרסק מ-40,000 ל-33,000, אבל בואו, הוא היה ב-30,000 לא מזמן. הוא היה לפני חודש, אני חושבת ב-16 לחודש הוא היה על $20,000, קפץ קפיצה בלתי נתפסת תוך חודש ל-$40,000, אבל ביום אחד מתרסק, אתה יודע, ואני התיאוריה שלי אומרת, ואני מדברת עם פרשנים כלכליים, ואני אומרת להם, ככל שהביטקוין כרגע צמוד לדולר, ורבים חולקים עליי, תגיד לי מה אתה חושב, הדבר הזה יהיה לא יציב, ואנחנו רואים עכשיו את ההתרסקות. ואני מעריכה שזה עוד ימשיך להתרסק. אני חושב שהביטקוין יישאר לא יציב, כל עוד המערכת הפיננסית המסורתית לא מאמצת אותו, וכל עוד אי אפשר לקנות ולמכור אותו בבנקים, וכל עוד אי אפשר להשתמש בו ולסחור בו דרך הבנקים, ולהשתמש בו לקניות ומחירות, הוא ימשיך להיות מאוד תנודתי, הוא יכול לעלות ל-$50,000, והוא יכול לרדת ל-$10,000 ול-$5,000, באותה מידה בדיוק. אני יודע שחובבי הביטקוין כועסים עליי כשאני אומר את זה, אבל הביטקוין הוא פשוט מטבע וירטואלי, שיש מאחוריו אולי מערכות מסחר ומחשוב והכל, אבל אין מאחוריו שום תוכן. כל עוד מערכת... ארז, לא, אתה יודע, אבל ארז... לא תאמץ אותו, אין מאחוריו כלום. ארז, גם המטבע... בואו תגידו לי רגע... שנייה, גם השטר של ה-20 שקלים שאתה מחזיק ביד, אין לו ערך. אתה יודע, זה... אבל אתה יכולה לעשות אותו בבנקים משהו. בוודאי שיש לו ערך. אפשר לקנות איתו דברים. לא, תבינו דבר אחד, תראו. קודם כל יש לו ערך, יש מי ששולט בכמויות שלו. איזה ערך יש לו עם המדינה, עם הממשל? יש עליו ריבית והכל. מחליט פתאום להדפיס. תראה מה קורה בארצות הברית עם הדולר. כן. תראו, תסבירו לי למה הביטקוין שווה 40,000 או 20,000. מה הסיבה? יש איזו סיבה שהוא שווה 40 או 20? מישהו יכול לתת לי איזשהו ניתוח הגיוני כמה צריך להיות שווה מטבע ביטקוין? יונתן דובוב לרשותך. משהו שעולה מ-20 ל-40 ויורד ל-33 והכל. בשביל לכרות את הביטקוין, זה לוקח המון המון המון, אתה יודע, משאבים ומחשבים וכולי. יש אפילו כספות שמאחסנות הביטקוין ממש בפנים. אז כנראה זה המחיר שלו. והגבלה, 21 מיליון, שם זה ייפסק. מה המחיר שלו? 20 או 40 אלף? תגידו לי מה, 20 אלף או 40 אלף? אני יכולה לשאול אותך, אתה יודע מה? אתה יודע מה? אני יכולה לשאול אותך אותו דבר? אני אסביר לכם את זה, בואו, אני אתן לכם דוגמה. רגע, אותו דבר אני אשאל אותך על הדולר. אותו דבר אשאל אותך על הדולר. מה הערך של הדולר? יום אחד הוא 3.5, יום אחד הוא 3.2, וככל שאתה יודע, הדמוקרטים עכשיו ידפיסו וידפיסו. הם מייצרים את המכונות. יש הבדל בין 3.5 ל-3.2, ואני גם יכול להסביר את זה, מאשר 20 או 40 אלף על הביטקוין. אבל אני אולי אסכם את הביטקוין בממש סיפור קצרצר. באו אליי ב-2007, יועצי השקעות בכירים של אחד הבנקים הגדולים, ניסו למכור לי קרן. לא הבנתי את הקרן, לא הבנתי את ההתנהגות שלה ואת האסטרטגיה שלה, ולכן לא קניתי. מסתבר שהשקיעו בקרן של מיידוף. הם בעצמם לא חשבו שזה מיידוף, אבל הם השקיעו בקרן של מיידוף. מה שאתם לא מבינים, מה שאתם לא יודעים למה, תתרחקו. אלא אם כן אתם מאמרים. אם אתם מאמרים זה בסדר גמור. מבחינתי, ביטקוין זה הימורים, וזה בסדר בתור הימורים, ואפשר להמר על הביטקוין, ואפשר להרוויח, ואפשר להפסיד המון. אפשר לעלות ל-50,000, ואפשר לרדת ל-5,000, ולשניהם אפשר למצוא סיבות מצוינות למה זה שם. בוא נדבר על מניה, אבל שגם צונחת. לפני המניה, אני אסכם ככה משפט שאני רואה.
אני מעריכה שביטקוין, לאורך זמן, אם מסתכלים 10-20 שנה קדימה, זה יהיה אחד הדברים הכי משתלמים שקיימים. הרעיון מאחוריו הוא בטח, יש אחריו הרבה היגיון. אני כן רואה ששווה לשים איזה שני ביטקוין בצד לעוד איזה 20 שנה. אני ויערה נכנסים ביחד כנראה להשקעה בביטקוין. יכול להיות, אבל יערה עוד משפט אחד. כן. אני מזמין אותך להצטרף, אבל בואו נדבר על משהו אחר. משפט רגע, ניתן לרז לסכם ונעבור לנושא שלך. תשאלו רגע רק את מומחי הביטקוין. כן. תשאלו את כל מומחי ואוהדי הביטקוין. כן. כמה מכספם מושקע בביטקוין. זה הכל. אופה. לא אמרנו לעשות את המשכורת שלנו בביטקוין. דובו, פתח אותנו, כן. ארז, בואו נדבר על מניה שקצת פחות, גם נראית בטוחה לנייר, אבל מתרסקת היום. 6% מניה טוויטר יורדת, אתה יכול להסביר לנו למה? אולי בגלל שכבר טראמפ לא שם? לא, קודם כל, טוויטר כרגע במסחר המוקדם בארצות הברית יורדת בסביבות ה-8%. ירדה אתמול, אם אני זוכר נכון, 1.6. תראו, המשקיעים לא... אתה חושב שזה באמת יגרום לטוויטר לחזור מהצעדים ההזויים שלהם, מהכוחנות הזאת, מהדורסנות, מסתימת הפיות? אגב, זה מתחיל בטראמפ, אבל זה... אם זה יהיה יום-יומיים של ירידות, תראה, אם יהיו יום-יומיים של ירידות, אז לא. אם זה יימשך, אז כן. צריך להבין שמניית טוויטר מאוד תנודתית. ארז, אתה יודע מה מדהים? היא הייתה מאוד תנודתית בשנים האחרונות. אתה יודע מה מדהים בסיפור הזה? טוויטר, מבחינת הפרסום שלו, המשאב הפרסומי, זה אחד הדברים הכי גרועים שיש. אין לו אלגוריתם. זה לא כמו פייסבוק, שפייסבוק יכול באלגוריתם להגיע לאנשים שהוא רוצה להגיע, לפי תחומי עניין, לפי גיל, לפי מין, לפי מקום מגורים. טוויטר הוא מאוד פרימיטיבי מהבחינה הזאת של הפרסום הממומן. ופייסבוק, זה נקודת החוזקה שלו, ככה הוא מרוויח כסף. לעומת זאת, בטוויטר הוא רק מפסיד מהעניין הזה. אז בכל מקרה, אנחנו שומעים בשנים האחרונות שטוויטר לא מרוויח כמעט כסף. אז עכשיו גם לשחק את המשחקים האלה של ההשתקה ומניה צוללת, תשמע, מה העתיד של הפלטפורמה הזאת? אם את תסתכלי על הגרף של מניה טוויטר לאורך שנים, אז את תביני שאת צודקת. שאת אמר דברים נכונים, יש את טוויטר בעיה בהכנסות, אמנם שווי חברה, במיוחד בוול סטריט, במיוחד בנאסדק, נקבע על פי היקף פעילות ועל פי פוטנציאל עתידי, ולא בהכרח על פי הכנסות כרגע בפועל, אבל יש את טוויטר בעיה, את מסתכלת על הגרף שלה, בסך הכל אם היא ב-50 דולר היום, אז היא כבר הייתה ב-50 דולר, והיא הייתה בשפל עד מאי האחרון, ממאי קפצה ביחד עם כל הקפיצה של ענף הטכנולוגיה בארצות הברית. כרגע היא מתממשת שוב, מנהלי טוויטר רגילים לתנודתיות הזאת. אם אני חוזר לשאלה הראשונה שלך, מנהלי טוויטר, בעלי המניות מאוד רגילים לתנודתיות, זה לא מרגש אותם. אם זה יהיה יום, יומיים, שלושה, אף אחד לא יתייחס לזה. אם תתחיל פה מגמה... אז יכול להיות שהתייחסו לזה, אבל שוב, כשאת מסתכלת על פני גרף ארוך טווח, התנודתיות הזאת היא נעלמת. ארז, השאלה שלי היא בעצם אם יש רשתות חברתיות שחלופיות לטוויטר ולפייסבוק, שאתה רואה דווקא שהן מתחילות לעלות בתקופה הזאת. מתחילות לעלות, אבל ממש בקטנה, ואני רואה שגם נגדם יש המון טענות. אם אתה מדבר על ה... רשתות האלה שלא מתערבות בכלל בתכנים ומתחילים כל מיני ארגונים נאו-נאצים לפתוח שם חשבונות ולהפיץ את משנתם, אז זה גם, אתה יודע, זה הצד השני של המטבע, זה גם לא נכון. צריך למצוא פה את האיזון באמצע, רשת שתהיה שמרנית ותגיד כל אחד יכול להגיד כל מה שהוא רוצה, גם על זה אנחנו נצטער באיזשהו שלב, אז צריך למצוא פה אולי איזשהו משהו באמצע.
אני מאוד מקווה שטוויטר תעשה את זה, אני בספק, כי אני לא חושב שהתנודתיות הנוכחית ואיזה 8% ירידה במסחר המוקדם, זה מה שמרגש אותם. אולי נצא מכל הבורסאות, צריך להגיע להכל. כן, צריך להגיע לזה. ארז, קודם כל, תוכנית המענקים, ראיתי שאושרה במליאה לפני השידור הזה, התעדכנתי שאושרה תוכנית המענקים לעסקים קטנים, לעצמאים, וגם אנחנו רואים את העניין של מבקשי עבודה, עוד פעם נתון שמתפרסם היום. כן. אז קודם כל, מבחינת דורשי עבודה, מתחילת הסגר, מ-27 לדצמבר, תחילת הסגר הארך, מה שנקרא, אנחנו מגיעים ל-99,200 דורשי עבודה חדשים. צריך להגיד, ציפו לבין 120 ל-150 אלף דורשי עבודה בסגר הזה, למרות שבסגר השני הגענו ל-261 אלף דורשי עבודה חדשים. זאת אומרת, הסגר הזה... אז זה 100 אלף פחות בעצם. הוא 100 אלף פחות... גם בגלל שאנשים, קודם כל, כן, תראו לעורכי הדין לעבוד, אז סתם, אתה יודע, כדוגמה, עורכי דין לא עבדו בסגר הקודם, אבל בסגר הזה מותר להם לעבוד אם יש להם ייצוג בבית משפט, ואם הם צריכים להכין ייצוג בבית משפט, אז מותר להם להגיע למשרד, אז ברור לך שכבר כולם מגיעים למשרד, אלא אם כן מישהו רוצה יום חופש. מדינת ישראל. וכך הלאה, זאת אומרת, אתם רואים את הדברים, אבל מעבר לזה, גם חברות שלא עובדות בסגר, אנשים התרגלו לעבוד מהבית, מנהלים התרגלו להעסיק את האנשים מהבית, לתת להם משימות. ואת יודעת מה, יערה, אני רוצה לתת לך איזשהו נתון אחד מאוד מאוד מעניין, שבקושי מדברים עליו, הוא חשוב מאוד. בנק ישראל פרסם שבסגר הראשון 80% מהמשק עבד. את זוכרת את הסגר הראשון? כן. שהיינו כלואים בבתים לגמרי? 80% מהמשק עבד. בסגר השני 88% מהמשק עבדו, וביולי-אוגוסט למשל, שזו תקופת ביניים, אבל עדיין עם מגבלות, 95% מהמשק עבדו. וואו. עכשיו, שמע, שכל הנתונים האלה לא מתאימים לנתוני אבטלה. רגע, רגע. הנתונים, שנייה. תקשיב רגע. הנתונים, כן, רק 5% מהמשק לא עבד במונחי תל"ג. הנתונים האלה לא מתאימים לנתוני אבטלה, אבטלה מורחבת כולל חל"ת. זה חלט. המשפט המדהים, כן. אגב, מה-100,000 שאמרנו מקודם גם, כאילו 80 ומשהו אחוזים זה חל"ת, כן? אבל כן. זה לא מתאים. עכשיו, מה קורה באמת? העסקים שסגרו בסגרים האלה הם עסקים שהיקף העבודה שלהם גבוה, זאת אומרת, היקף ההדבקה גבוה, התרומה שלהם לתוצר במדינת ישראל הוא מהנמוכים. העסקים שנשארו בעבודה, אלה עסקים שהתרומה שלהם לתוצר גבוהה, וההעסקה יחסית נמוכה. זה גאונות, זה חוכמה. וזה, אני זוקף את זה, תסלחו לי, לראש הממשלה שלנו. אתה חושב שזה בדיעבד או מכוונת תחילה? בגלל זה אנחנו נמצאים, שנייה, רגע. קדימה, לסיום ארז, כן. בגלל זה אנחנו נמצאים במקומות הראשונים בעולם, בביצועים כלכליים, כי יודעים פה, למרות הטענות של כולם, מה לסגור, מה להשאיר פתוח כדי שהמשק יעבוד, כדי שיהיה גם כסף לשלם לדמי חל"ת ואבטלה, להמשיך להפעיל את כל הסיפור הזה וגם להביא חיסונים. וארז, יכול להיות שגם מדינת ישראל וגם תושבי מדינת ישראל לימדו את עצמם, כמו בכל העולם, שאפשר לעבוד מהבית, אפשר לעבוד בזום, זה שסוגרים את המשרד זה לא אומר שהעבודה נגמרה, דברים השתנו, שנת 2020-2021. נכון. עובדים אחרת. ארז צדוק, תודה רבה לך. המשך יום נעים. תודה רבה. יונתן. זה בשורה נהדרת, אגב, אני מקווה שכמה שיותר במשק הישראלי ילמד לעבוד מהבית. הביטקוין מתרסק, יונתן. הביטקוין, אבל תדאגי, הוא גם ימשיך בי. יונתן דובוב, תודה רבה שהיית איתי בשידור הזה. תודה רבה, יערה. אנחנו נתראה כאן מחר בשעה 16:00. תודה לכם שהייתם איתנו היום.